כן, אוקיי, אז אוקיי, אני עכשיו הולך לשחק רובלוקס על המחשב שלי, לא יודע אם אתם רואים את זה, יושב שם שקה, ויש שם קצת לפי עליי, אל תדאג, זה לא רוב, דברים שאני עושה אמיתי, זה אמיתי, זה כאילו פייק, אומגה, כאילו פייק, ועכשיו הוא ייכנס, לבדוק איזה משחק. אחי, אני מכיר את כל היוטיוברים האלה, אחי, שהם עושים. מה אני עכשיו קורה? אומגה. זה. נראה לי משהו אני אתן! אני מת, אבל פאקינג וואי. רגע, אני הולך מהמפה הזאת, אחי, מה זה? אני ישר מסתכל על... ביי. וואו! אומייגאד. מה אני אעשה? מה אני אשחק? אומייגאד, ג'אדה בין אפ ג'אנו. בסדר, אני עומד להרוג את האיש המטומטם הזה כעצים. מה אני עכשיו עושה? בפיצה? אומייגאד! תראה פה את הפנים שלך, אתה רואה אני שיוחד לך מטבל! רציתי מאמא שלך. רגע. אומייגאד! אחי, סקלו אותו איש שם. סקלו אותו. אני גומר אותו. יש את אותם הזה, סקלו. קבל לי ים טומטם אחד, אחי. תראו כמה כסף עכשיו יש לי. ועכשיו בואי אופן כאן. הנה, מצאתי. אני ביית. אוקיי, בואי אביץ ההודעה הנה חברים, עוד שניים מה יהיה היוטיוב הזה גם. יאללה, ביי אחי. אתם רואים שיגמר לי, תעשו סקושקרייב כי עכשיו אני מרביץ לו עם זה. מה זה? אני מרביץ לו! מה זה לא קנה לי? בסדר.